קיש פטריות, קיש עגבניות איטלקי. היום אני הולך ללמד אתכם להכין בקלי קלות. בואו נתחיל. אתה אוהב לבשל? אני אוהב לבשל. אני אוהב לאפות ולבשל. שלום, כאן רון יוחננו, ואתם הולכים לבשל ולאפות איתי. בואו נתחיל. קיש, זאת מנה של מסעדות, מפונפנת, אוכל של מסיבת רווקות, אני קורא לזה. וזה על פניו נשמע מסובך ממש, אבל לא. אנחנו נלמד להכין בצק פריך בקלי קלות, עם טכניקה שאני מלמד אותה בסדנאות בישול שלי. נכין קיש במילוי פטריות, קיש עם עגבניות איטלקי, והולכת להיות כאן חגיגה. נתחיל עם אכלת הבצק, אנחנו רוצים לקבל בצק פריך, קריספי, שמתפצח בפה, לא בקערה, לא במיקסר, אלא במעבד מזון. זה לא רק קוצץ ירקות, אלא גם אפשר להכין בתוכו בצקים. אני מכניס לתוכו קמח לבן רגיל, קמח לבן פנימה. אני מוסיף ביצה אחת, מלח. הסוד שלי, להכניס קצת טעם לתוך הבצק, טימין, טרי, גם אותו אני פשוט מוריד מהגבעולים. ומוסיף אותו פנימה לתוך הבצק. טימין משתלב כאן מצוין עם כל מה שקשור למנות חלביות. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לקחת את החמאה ונקצוץ אותה לקוביות קטנטנות ולהכניס גם אותם לתוך המעבד מזון. פשוט ובקלי קלות קצצתי את החמאה לקוביות. אני לא מלכלך ולא מתלכלך. אתם יודעים, אנחנו רוצים לשמוע על מטבח נקי ומסודר. סוגר את המעבד המזון, ותוך רגע ממש יש לי בצק מושלם. זהו, פחות מדקה, ויש לכם בצק פריך מוכן. מה שלמדתם עד היום זה שלוקחים את הבצק, ונלחמתם בו, קימחתם וקימחתם, וקימחנו עד שיצא לנו אמיץ מהקיש הזה. אני רוצה לתת לכם טיפ שיהפוך את הקיש למושלם בנראות שלו, רק בלי טיפונת של קמח. אני פותח על משטח העבודה שלי נייר אפייה, אפשר גם משטח של סיליקון, ומניח מעליו את הבצק. מעל הבצק אני מניח נייר אפייה נוסף. מה שאני עושה עכשיו, נותן איזה טיפונת עזרה ככה עם האצבעות, המערוך החתיך שלי גם מוכן, ואני מתחיל עם הרידוד. מה שאני עושה למעשה בשיטה הזאת, אני לא מוסיף עוד קמח. זה לא הופך להיות מצב שהוספתי יותר מדי קמח והבצק יאבד מהקריספיות שלו. ודבר שני, ברגע שאני אסיים לרדת את הבצק הזה ואני אדחוף אותו למקפיא, אני אוכל לבצע חתך מושלם בבצק ולקבל באמת קיש שיהיה מבחינת נראות מצוין. זהו, סיימתי לרדת את הבצק בין שתי ניירות האפייה, כמו שזה אני דוחף את זה למקפיא. בזמן שהבצק בתוך המקפיא, מה שאני רוצה לעשות זה לטפל עכשיו בירקות. יש כמה סוגים של קישים. כל קיש למעשה הוא על אותו בסיס, בצק, ירקות שקיבלו טיפול ורויאל. הזמנתי שוב פעם פטריות. אתם יודעים שאני מאוד אוהב פטריות. יש לי כאן כל מיני זנים של פטריות שיהפכו להיות קיש משגע. אני מתחיל בהכנת קיש פטריות. דופק טיפונת את השום וקוצץ אותו גם. בנוסף לשום, יש לי כאן כל מיני זנים של פטריות, פטריות פורטובלו, פטריות מלך היער, שימאג'י, פטריות שמפיניון, קלאסיות. פשוט תוסיפו את כל הפטריות שאתם אוהבים ותגוונו. חיממתי את המחבת, אני מוסיף לה שמן זית קטית מעולה בטעם מעודן. מוסיף לו שום וכל הפטריות ככה לתוך המחבת. אני מאוד אוהב להשתמש במחבתות האלה, יש להם הובלת חום אחידה. ומה שהכי כיף זה שהידית לא מתחממת, זה מאפשר לי להקפיץ את הפטריות או את הירקות במחבת בקלי קלות. בזמן הזה שאני מקפיץ את הפטריות, אני רוצה להתחיל להכין איתכם את הרויאל. רויאל? רויאל זה הבלילה שקושרת את הקיש. יש לנו את הבסיס, שהוא קלטית של בצק פריך, ירקות, לא משנה איזה ירקות אנחנו מכניסים פנימה, ורויאל. זה למעשה תערובת של שמנת לבישול, יחד עם ביצים, טיפונת קמח וגבינות, והבלילה הזאת קושרת את הקיש והופכת אותו למין פשטידה אפויה בתוך קיש. לתוך הבלנדר אני מכניס שמנת לבישול. אני אוהב להכין את הרויאל בתוך הבלנדר, וככה למעשה אני מקבל הקצפה מדויקת ואחידה של כל התערובת הזו. לתוך הבלנדר אני מוסיף גם ביצים, ועכשיו אני מוסיף פנימה
קמח, שיקשור את כל הבעילה הזו. לתוך התערובת הזו גם מלח, פלפל שחור, וכמובן אגוז מוסקת. בלחיצה קצרה, מקציפים את כל הסיפור הזה. זהו, הרויאל שלי מוכן, וזה הזמן להתחיל להרכיב את הקיש. זה קל, פשוט קל. הבצק שלי מוכן, לשלוף אותו משתי הצדדים, ועכשיו אני רוצה להראות לך, עמית, איך למעשה אנחנו מייצרים קיש יפהפה. אז קודם כל, אנחנו מתחילים עם העיגול של הבצק בקוטר של התבנית. הבצק קפוא, ופשוט שולפים אותו מתוך ההקפאה אל תוך התבנית בצורה כזו. עכשיו מה שנשאר לעשות זה למעשה ליישר את השוליים. אז מה שעושים, חותכים את הבצק בצורה כזו, ככה, לרצועות. ואחרי שחותכים אותו לרצועות, שולפים רצועות של בצק ומניחים ככה מלמעלה. הנה זה קורה. אתה מוכן? אני מוכן. בעזרת הסכין, להיפטר מכל השאריות של הבצק, שאנחנו לא רוצים ולא צריכים. זה כמו אמנות. זה נשמע מסובך, אבל זה לא. אם נשאר לכם קצת בצק, לא לזרוק לפח, לגלגל. יש לכם מוגיות, בצק פריך, מלוחות, משגע. אוקיי? אנחנו עוברים עכשיו להרכבת הקיש. אנחנו נתחיל עם קיש עגבניות איטלקי, עם טעמים של עגבניות. בזיליקום, רויאל עם גבינות טובות. קודם כל מפזר כל מיני צבעים וסוגים של עגבניות. יש לי כאן עגבניות תמר, עגבניות מגי משגות. זה הזמן לפזר את הגבינה. תיתן לנו ככה את הטעם של גבינה מותחת בתוך הקיש עצמו. לפזר בנדיבות. אני מאוד אוהב לשלב גם גבינת רוקפור, עלי בזיליקום טריים. ומה שאני עושה עכשיו, הקיש הבא, נמלא אותו בפטריות שהקפצנו. כמה זה יפה, עמית, אה? זה אחד המנות היותר טעימות וכיפיות לאכול. את הקיש עם הפטריות נעשיר בגבינת קשקבל גם. מעולה למאפים. אכלתי קצת. טעים. כמובן, מעל גם פתיתי גאודש. ועכשיו, לסיום סיומת, קצת אגוזים. בכל זאת, להפוך את הקיש הזה לחגיגי במיוחד עם אגוזי המלך. אל תתקנו אותי, אומרים אגוזי המלך. באמת? כן, לגמרי. זהו, שני הקישים שלנו מוכנים. מה שנשאר לעשות עכשיו זה פשוט לשפוך מעל הקיש היפה הזה את הרויאל. אבל לא להטביע, פשוט לצפות את התערובת של הפטריות עם הגבינות ברויאל, אבל כאמור לא להטביע, כי כל הסיפור הזה עוד יתפח בתנור. גם כאן שופכים מעל רויאל, וזהו. הקישים שלנו מוכנים. 180 מעלות, חום עליון תחתון או טורבו, 40 דקות בערך, והבית פשוט מתמלא בריח של חלום. בואו נכניס את זה לתנור. זה הזמן לקשט את הקיש. הפשטידות כבר מוכנות, חמות חמות, ואני הולך בסכין המושלמת של גלובל לחתוך לכם פרוסה מהקיש של הפטריות. אתה מוכן? כן. אתה נולדת מוכן נראה לי, עמית. כולי בקטע של קישים. טוב, תראה כמה זה מושלם. וואו, וואו. בצל, פטריות, גבינות, תואפות של חמאה, אבל זה קיש טעים. וואו.